פה כדי לשתף את הסיפור חיים של... סיפור חיים. את סיפור ההשקעות שלו מבחינת מה הוא עושה ואיך הוא הגיע למה שהוא עושה. מאוד מעניין. בבקשה. טוב. בערך ב-2006, 2005-2006, קראתי את הספר אבא עשיר, אבא עני, בטוח שמעתם עליו. אני חושב שבאותו זמן, אפשר להגיד שסבלתי קצת ממצב חשבון לא אידיאלי. נשוי, 2.5 ילדים באותה תקופה, בנק צועק הצילו, לא מחגיגות מי יודע מה, אלא בעיקר בגלל המצב של הקניות הרגילות של כולם. כנראה שלא הבנתי גם את הספר נכון, והבנתי שצריך להתחיל להשקיע ולתת לכסף לעבוד. מה שאף אחד סביבי לא עשה, זה לא היה נפוץ, עוד פעם אנחנו מדברים ב-2005-2006. התחלנו לעשות סדר בחשבונות בנק, ומשם קצת להתיישר, לצבור קצת חסכונות, ואז השקעות ראשונות, השקעה ראשונה, בית ראשון. מצא חן בעינינו העניין של ההשכרה, המשכנו לבית שני, משם קנינו מגרש, בנייה עצמית, שם התגלגלנו קצת בית חמישי כבר, ואז גם כחלון, שהחליט שזה לא אידיאלי שמשקיעים יעשו פה כסף. אז התחלנו לפזול החוצה לכיוון ארצות הברית. נפגשנו עם כל מיני חברות פה בארץ, מה שהיה נפוץ באותו זמן. לא היה הרבה, אבל הבנתי שאנחנו צריכים באמת ללמוד את זה יותר לעומק. נכנסנו לפרויקט הליווי של רוברט שמין, מחזור 16. כבר במהלך הרעיון האלה לעשות נדלן לבד. שם הבנו בתוכנית הליווי שנדלן לבד זה עם צוות שלנו. זאת אומרת, לא כל כך לבד, עם צוות. לבנות צוות, כמו שיונתן סיפר. ובאמת התחלנו, תוך כדי תוכנית הליווי, רכשנו את הבית הראשון, ואז התחילו הצרות. אנחנו, נסביר קצת למה הצרות, אנחנו הלכנו על משהו שפחות סקסי, מה שנקרא low income, מכל מיני סיבות. סיבה ראשונה, ירידת ערך של הבתים כמעט ולא אפשרית. אוכלוסייה אומנם קשה, אבל מחר מחרתיים תהיה נפילה של ארצות הברית שוב פעם, כמו 2008, אנשים יבואו לגור בכל זאת אצלנו.